מה, הייתם חברים טובים שלי? בוא נעשה ולוג קטנצ'יק לפני שנלך לישון. טוב, שתדעו, לפני שינה צריך לקרוא קריאת שמע. אז תעשו איתי ביחד. מי שרואה אותי בטיק טוק או נותן לי לייקים, כתובות, תראו. גם ביוטיוב וגם בטיק טוק אני מעלה. נוחי שתי ידיים, ככה. עושה ככה. שמע ישראל את אדוני אלוהינו אדוני אחד. טוב, אני כבר אמרתי קריאת שמע. עכשיו בואו נספר קצת למה אמרתי קריאת שמע. קריאת שמע חייבים להגיד לפני שינה ושקמים, וגם בתפילות. אגב, שתדעו, אני מעלה תוכן טוב, שלי, של אחים שלי, ושל צ'אפטורס וצ'שי וצ'אצ'פו. אז התוכן שלי, זה הטיק טוק של העסק. יש לי טיק טוק אחר שקוראים לי הרב פריאל שוורצה, ששם אני משנה את השם על מעט. שתדעו, גם ביוטיוב. יוטיוב בטיק טוק הזה זה עסק. שתדעו, עכשיו בהתחלה עסק. זה לא מעלה סתם דברים כמו שירים מוזיקה שלי. בהתחלה הייתי מעלה, כשפתחתי את העמוד הזה, הייתי מעלה שירים איתי. אני כבר מפסיק לעלות לעסק. עסק גדול, שאני מעלה שם תוכן שלי. גם שלי וגם של אחים שלי וגם של צ'אפו. אז שתדעו, אני רוצה להגיד לכם שזה עסק. טיק טוק עסק. גם ביוטיוב, גם אני מעלה את היוטיוב, את הסרטון הזה, את הלייב הזה, גם ליוטיוב. אז שתדעו זה עסק. אז אני אומר לכם, שאני מעלה ביוטיוב שלי, בטיק טוק שלי, בהר פריאל שוורצה, ששם אני משנה את השם עוד מעט. אם אני אצליח, אגב, אם אני אצליח. אוהב אתכם ממני פריאל שוורצה.